let's take the whole world on a ride. J-Lo, the other side of my mind. Hey, away, let's take the whole world on a ride. Mr. Worldwide. היי, אני לובה, הגעתי לכאן דרך חברה שלי רוני, שמתאמנת פה בערך חצי שנה. הגעתי לנועם, ומאז אני באה אליו פעמיים בשבוע, קבוע, אני מביאה את כל החברות שלי, אחיות שלי. אני הייתי לפני זה מדוין לכל חדר כושר אפשרי, לכל חוג פילאטיס, יוגה, מאמנים אישיים שהיו. וברגע שהתחלתי להתאמן עם נועם, שמתי לב שהשעה בשבוע שאני עושה אצלו זה כמו 3 אימונים שהייתי עושה בכל מקום אחר, אז התחלתי להגיע פעמיים בשבוע. אני נוסעת פעמיים בשבוע מירושלים עד תל אביב, רק בשביל האימונים האלה. והאינטרוולים המאוד מהירים והקצרים והאינטנסיביים האלה, הם עושים עבודה כמו ששום אימון אחר לא עושה. ובאמת עשיתי את כל האימונים, את כל היוגות, את הפילטרם, את הפילאטיס, את הקיקבוקסינג, הכל. עשיתי את הכל, ניסיתי את הכל, אבל התוצאות שהאימונים האלה עשו בזמן כל כך קצר, זה דבר שלא חוויתי בשום מקום אחר. שמי אבי, אני מתאמן עם נועם כבר למעלה משנה. הגעתי לנועם דרך חיפוש באינטרנט. אחרי שהתאמנתי עם מספר מאמני כושר בשיטות שונות שלא בעצם התאימו לי למטרות שהיו לי, נועם בעצם הקשיב למה שרציתי לעשות, בנה לי תוכנית, במשך שנה שלמה אנחנו מתאמנים. היתרון הגדול אצל נועם שהוא נחוש, הוא פושר, הוא גורם לך לרצות להתאמן אפילו כשלא תמיד בא לך. התוצאות לא מאחרות להגיע. אני יכול להגיד מהניסיון האישי שלי בתור אחד שלא אוהב להתאמן, שאני משתדל לא לפספס שום אימון עם נועם. בסך הכל, מי שמעוניין במאמן כושר אישי, מקצועי ואיכותי, צריך לפנות לנועם בלי להסס. לי קוראים חנה, אני בת 21, התחלתי לבוא לנועם לאימונים, לפעמים לבד, לפעמים משפחתי. זה הכניס אותי לכושר, לזיעה כמו שצריך, זה הזמן גם פשוט כעס, אני לא מרגישה שאני פה שעה. אני באה משערי תקווה וזה שווה כל דקה. אז תבואו גם אתם. אני הגעתי לנועם דרך האינטרנט, חיפשתי מאמן כושר. חיפשתי איזה מישהו שעובד לא על משקולות, לא על לנפח כלום, מישהו שמבין עניין. ונראה כאילו יותר לחוץ ממך שתצליח. נהדר, תחושה טובה, אני ממליץ בחום. התחלנו את האימון כי אנחנו רוצים להיות בכושר לקראת החתונה. האמת שנועם קורע אותנו. זה עובד על כל הגוף. משלב הרבה טכניקות. גם אירובי, גם כוח, גם יציבה. ומכשירים. השם שלי זה נוף. הגעתי לנועם דרך האינטרנט. מהאימון הראשון נדלקתי. אף פעם לא חוויתי שיטת אימון כזאת. גם אפקטיבית וגם מענה. עובדים באימון של תחנות מאוד מגוונות, עם מוזיקה ברקע. ונועם שמנחה כל הזמן וממריץ ומעודד ודורש ותובע. בתוך זמן קצר כבר התחלתי לראות תוצאות. גם במשקל, גם בעיצוב הגוף, גם בשירים, גם בסיבולת הלב ריאה. התחלתי אצל נועם לפני 4 שבועות, ירדתי 5 קילו. אני מרגישה ממש טוב עם עצמי, יש לי אנרגיות. אני מרגישה שהגוף שלי נהיה הרבה יותר חזק. שלום, אני עמית. הגעתי לנועם בהמלצה של חבר. קראתי כמובן על השיטה באינטרנט ושקלתי לפני שהתחלתי להתאמן לפני חודשיים 112 קילו, ירדתי 16 קילוגרם, כרגע אני שוקל 96. עובדים קשה באימונים, אין ספק, אבל רואים תוצאות מהירות. אנחנו זוג לפני החתונה. הורדתי 3 קילו, הורדתי 4 סנטימטר בהיקף.